רחיצה בחוף ים. צריך לדעת, קודם כל מלבד הלכות הצניעות שצריכים להיות בחוף הים, אם יש מציל, אישה צריכה להתכסות מלא, אי אפשר להכתים בגד ים. לא דין של רופא ולא שטויות. מה פתאום? מה פתאום? אסור לאישה להיות עם בגד ים, שיש היום במקום, במקום שיש מציל, היא צריכה לקנות, להיות עם לבוש צנוע, אסור להכשיל. את הרבה מצילים אמרו לי, שמתאבים במיוחד לנשים נשואות, צריך להיזהר מזה מאוד. איסור חמור מאוד, מאוד מאוד חמור. כן, טוב, זה אחד. אין שום היתר, אין שום היתר. צריכה להתלבש ממש. טוב, אבל לגבי מקום של מציל, רבותיי, צריך להיזהר מאוד, לא לחרוץ במקום של מציל. שמעתם, רבותיי? אי אסור. או במקום שיש סכנה נסחייה, אסור. דגל שחור ועניינים כאלה, אסור. כך כותבת הגמרא ביומה, עמוד, כן, ע"ז, כן, עמוד ע"ז, אה, אה, דף ב', מי שרוצה, ע"ש שם, ועל זה הדרך. חזק וברוך שאלה הבאה רבנו.